ברוכים הבאים לפודקאסט של שוונג, עם אורחת מאוד מיוחדת כאן uh, באולפן. אם לחצתם על פליי, אתם כבר יודעים מי. Uh, נזכיר לכם שאם אתם עדיין לא עוקבים אחרינו בכל מקום שרק אפשר, זה הזמן לעשות זאת. שימו פעמון, סאבסקרייב, ספוטיפיי, יוטיוב, אפל פודקאסט, איפה שאתם רק uh, שומעים פודקאסטים. וככה תדעו מתי יוצאים פרקים חדשים, וספרו לחברים כמובן, שתכו להם קישור, וכנסו לשפונקציה או לעוד המון דברים מעניינים. רגע לפני שאנחנו עוברים לשחייה, עוד מילה על ריצה ברשותכם, אנחנו רוצים להגיד תודה לשותפים שלנו מ-361, למי שלא מכיר, 361 הוא מותג נעלי הריצה מהטובים בעולם, וסוף סוף הוא הגיע אלינו גם לארץ. הייחודיות שלהם היא במגוון גדול מאוד של דגמים, ככה שכל אחד יכול למצוא את נעל הריצה המתאימה בול בשבילו, בין אם אתם רוצים כביש, שטח, נעל ניטרלית, מתקנת, רחבה או צרה, בשלוש שש אחת תמצאו את מה שאתם מחפשים, ושימו לב שבגלל שהם באמת חברים טובים, לכל מאזיני הפודקאסט וגם לאורחים, זה בסדר, מחכה הנחה מיוחדת ברכישה באתר או בחנות שלהם בקניון איילון, בכל רכישה באתר הכניסו את קוד הקופון שוונג באנגלית. במעמד הרכישה, ותקבלו 25% הנחה, וגם אם אתם קונים בחנות, פשוט תגידו ששוונג, שלחו אתכם. ואגב, הם גם נתנו חסות uh, למשחקים האולימפיים בריו. אז uh, הנה הקישור שלנו, להגיד שלום לאנסטסיה גורבנקו. שלום, מה נשמע? מה עניינים? בסדר. Uh, טוב, uh, הרבה זמן לא נפגשנו ככה במעמד של ריאיון, אז כיף שבאת. מאוד uh, נחמד לארח אותך, אני חושב שפעם ראשונה מאז המשחקים האולימפיים בפריז. נכון, נכון. וקודם כל, אני יודע שאת צפונית, קריות וזה, אז כאילו, את בסדר, כולם במקום בטוח. כן, יש לנו ממ"ד בבית, בנינו בדיוק לפני שנה, אז אנחנו כן מרגישים בטוחים והכול בסדר. נראה לי שאני הזאת שהכי לחוצה מזה וחווה את זה קצת בפעמים הראשונות, כי תמיד יצא שהייתי בחו"ל. אבל אני שמחה euh, להיות עם המשפחה ולחוות את זה ולא להרגיש שאני מרוחקת מהם. כן, לפעמים יותר קשה להיות רחוק מהדברים, אנחנו מכירים את זה, מאשר להיות שם. כן. ותגידי, מה שלומך? חזרת חזרת לשחות כבר מאז המשחקים? חזרת להתאמן קצת? לשחות לא. אוקיי. אני לוקחת פגרה וחופש ארוך. אבל כן, אני עושה סוגי ספורט שונים. ראיתי שאת מטפסת. מטפסת, כן, כל השנה כבר טיפסתי. מט... בולדרינג ש... גם, רציני. בולדרינג, כן, עכשיו עשיתי V4 ו-5, אז קפצתי מדרגה. אבל עכשיו אני, בגלל שיש לי יותר זמן פנוי, אז אני מטפסת יותר מפעם אחת בשבוע. אני הולכת באופן קבוע, כן, לפרפורמנס. מה עוד ו... יוצא לך לעשות, ו... נגיד, חוץ מטיפוס, שבאמת, אגב, זה ממש טוב גם לשירי ליבה, אבל שירים, כאילו, זה מאוד מחזק. אה, כן, אני התחלתי את זה בגלל הכתפיים, כי לא הרגשתי שהם מספיק חזקות. אה, יוצא לי גלישת גלים. גם טסתי okay, yeah. לספרד לשבוע וגלשתי שם. Pts. כן, 음, למדתי קצת גלישת רוח משרון ותומר ורדימון. וואלה. Wow. כן, wow. נתנו לי שיעור אישי. לא, no, עדיין לא, okay. אבל על הפשוט יותר. וואלה, מאוד מאוד קשה. כן. Okay. <אם>, אינטנסיבי. <אם> מה עוד עשיתי? עכשיו ברח לי מהראש, אני עושה חדר כושר, הכל פילאטיס, מה שבא, ברוך כן. הבא. כן, אני שומרת על איזון, אבל בלי, בלי שחייה עכשיו, עדיין. בלי שחייה. זכיתי פעם אחת בחודש וחצי. אם את רוצה, תבואי, נארגן לך משהו, <laughs> יש לנו מכירים איזה ברכה או שתיים. <laughs> טוב, פגרה זה באמת כיף. בואי באמת נתחיל ככה אולי באמת גם בקליל, מה שנקרא חימום יבש. מסעדה טובה שאכלת בה בפגרה? וואי, הרבה, יש הרבה. תני תבחרי, לפרגן. הייתי ב... בארץ? כן. Okay. בארץ. אני מאוד אוהבת את המוז'וסון. אוקיי, okay, איפה <laughs> זה? בנתניה. נתניה, טוב, זה וינגייט <laughs> ליד, קרוב, סבבה. כן. אה, אולי איזה שיר טוב ששמעת או שאת שומעת בימים האלה? שיר טוב. Human של uh, The Killers. <laughs> <laughs> לא חדש, שיר מעולה. <laughs> נכון, לא יודעת, נתקל לי. כן, זה הפנטון של אימא שלי, כשמתקשרים אליה, זה מה ששומעים. וואי, חזק. צריכה לדעת איך להחליף את זה גם. מה שגם אני לא יודעת. סדרה שאת רואה עכשיו, או סרט טוב שראית? ראיתי אמילי בפריז. השלמת כאילו את כל העונות עכשיו, היה לך זמן פתאום? כן, עשיתי... אחרי שהיית בפריז, אז עוד יותר כל... ראיתי הכל מאוד מהר. ועכשיו בארץ אני רואה גם מפקדת. טוב. אבל... לא, את האמת שאני התחלתי להאזין לפודקאסטים, אז זה נחמד. יופי, אז מזל שאנחנו מקליטים פודקאסט. כן. אם תרצי לשמוע אותו, אני חושב ש... אני לא, לי... לא יודעת אם <laughs> אני אוהב לשמוע את עצמי, אבל... כן, זה, זה משהו כזה, תמיד יש מחסום כזה בהתחלה, אבל uh, צולחים אותו. אז ב, בואי אחרי חימום היבש, ככה התחממנו קצת uh, זה. Uh, בואי, את יודעת, נדבר קצת על המשחקים האולימפיים. עבר קצת יותר מחודש, נראה לי שכבר, uh, מה שנקרא, איבדת את הנתונים, עיכלת קצת. Uh, בפרספקטיבה לאחור, מה, מה המסקנות שלך משם? לא אשקר, לקח לי זמן לאבד את כל הדברים האלה. Uh, המסקנות שלי ש... שיש לי הרבה מה לשפר לפעם הבאה, ושאני צריכה פחות להלחיץ את עצמי ולשים עליי הרבה ציפיות, כי אישית אני ציפיתי מעצמי לכל כך הרבה אחרי השנה המטורפת שהייתה לי. Uh, וזה בסדר, וזה חלק מהדרך, וזה החיים של הספורטאי. צריך לדעת לעלות כשאתה עולה, וצריך לדעת לרדת ולהירגע כשאתה קצת בדאון. ולדעתי אין שום ספורטאי שהכל שהכול אצלו בעלייה. והכל זה עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, לפעמים אתה ככה בקו ישר, שזה גם מטורף. אז באמת אני חושבת שלמדתי הרבה, למדתי הרבה. חוויה לא פשוטה. כן, ככה את מגדירה את זה, חוויה לא פשוטה? כן, היה, בעיקר בגלל שזה היה מאוד שונה מטוקיו. אני, אני חשבתי שאני מוכנה, ואני יודעת מה הולך לבוא, והכול. בגלל שלא היה קהל ולא בכלל? ולא היה קהל, ולא היה נגיד אנשים שנכנסים לכפר, וכל הדיבור. הרגשתי שסביב פריז היה הרבה יותר דיבור, גם בגלל שכאילו הרשתות החברתיות היום הן כאילו הרבה יותר פופולריות ומצליחות, נראה לי. אני לא יודעת, זה פשוט כאילו היה בכל מקום, כל הזמן. כאילו, הייתי בשוק. אז כן, זה הפתיע אותי, זה היה מאוד קיצוני, שתי, שני המשחקים האלה. אז כאילו אם את מנתחת את זה, את מנתחת את זה בעיקר אז מהצד המנטלי ופחות מהצד המקצועי? זאת אומרת, שם את מרגישה שאולי היה לך חסר? אני חושבת שגם וגם, כאילו היה חסר בשניהם. פשוט אני אומרת שיש כזה הרבה מה לשפר בשני הצדדים, גם במנטלי וגם במקצועי. גם אישית, כן. אם אנחנו מתייחסים לזה רגע באמת מקצועית, כי אין מה לעשות גם זה בפודקאסט שלנו, את יודעת שזכייה זה ממש המקום הראשון. אז אם מסתכלים באמת על המשחקים בעצמם, נגיד התחיל המח הזה ביום הראשון. ווואלה, היה נראה טוב. היה גם... אבל היה טוב. היה טוב, הרגיש שגם כאילו די בקלות את מתקרבת לשיא האישי שלך. נמחקת מהחצי גמר, החלטה שאפשר לכאן ולכאן, היו כאלה ששמעתי שאומרו אולי לא היה צריך, אולי כן, זה לא משנה זה היה, לו זו הייתה תוכנית מקצועית, אני עוקבת אחרי התוכנית מקצועית, לא משנה מה קורה. לגמרי מובן. לא משנה הדעות של אנשים. לא, אני חושב שגם זו החלטה די מובנת, כי ידעת שזה מסכי חימום, מסכי כניסה, תחושה. אבל אז כאילו ב-400 מעורב משהו לא עבד. את יכולה, את יודעת היום לנסות להסביר מקצועית מה לא עבד? אני ידעתי גם כבר שם, כבר מאוד התרגשתי, שחיתי לעד סאמר, וכזה כל השנה. ברגע שהחלטתי, אה, אני לא יודעת שמונה, תשעה חודשים לפני המשחקים, אה, שהחלטתי לשחות את המשחק הזה, אז כזה כל יום חיכיתי ליום הזה. ואז היום הזה הגיע, והייתי כזה, יאללה, זה שלי, אני יכולה להיות בגמר, ואז הכל פתוח. אה, ובאמת התחלתי את הפרפר, והתחלתי סבבה, וכאילו תמיד ב... אחרי טייפר קצת, תמיד יש לי קצת חששות עם הביטחון, כאילו אני מרגישה שלא התאמנתי מספיק, אבל הפעם לא היה לי את זה בכלל. אז זה כאילו, זה היה מבחינתי, זה היה צעד משמעותי וגדול, והייתי מרג... הרגשתי הכי מוכנה שיש. ואז בגב, מה שעשינו באימונים, זה בעצם שעבדנו על, uh, על לשמור תדירות גבוהה. כי כאילו, התדירות שלי מאוד מאוד נמוכה, יחסית למתחרות שלי. ואז, בדרך הזאת, גם לסחוט את הגב יותר מהר. ואמרתי, טוב, אם הם רוצים שאני אעשה את זה, ואני בוטחת במאמן שלי, כאילו, עד היום אני שמחה עם ההחלטה הזאת, אז אני אעשה את זה במוקדמות, כאילו, אני לא רוצה... כאילו זה לנסות דברים חדשים אם אני אגיע לגמר האולימפי. וניסיתי את זה, וגם לא שחיתי מהר יותר, וגם זה מאוד לקח ממני הרבה אנרגיה, והיה לי מאוד קשה לסיים את המסחה. כן, נסביר למי שקצת פחות בתחום של השחייה, בעצם מה שזה אומר, זה לעשות יותר תנועות בזמן יותר קצר. זאת אומרת, אנחנו סופרים את זה בתנועות בדקה. לעשות פשוט יותר תנועות על המאה מטר הזה של הגב. בתקווה כמובן שזה יהיה יותר מהיר, ובתקווה גם לא להתחמצן, כאילו לא להיגמר לגמרי, כדי שיהיה כוח עוד בחזה וחתירה. אז, אז אני חייב לשאול, זאת אומרת, אותי לימדו, והאמת שאחד מהאנשים ששמעתי אומרים את זה, זה דייב מר, שאנחנו מכירים מצוין, והיה גם, אה, הוא יועץ, היה, אני לא יודע אם עדיין, נראה לי כבר לא יועץ העל מושב. של האיגוד, אף אחד לא יודע. אה, הוא היה תמיד אומר שלא מנסים דברים חדשים במשחקים האולימפיים. עכשיו... אז למה ניסינו? גם הוא וגם תום היו חלק מהבחירה הזאת. אין לי ספק, זה, זה, זה בראש ובראשונה גם הם. כן, הם ניסינו כי לקחת סיכון פה, ואני חושבת שהסיכון היה, כן, יכול להיות בדיעבד, זה בדיוק מה שדייב אומר, אבל באותו רגע חשבנו שזה יצליח, וגם כמה ימים לפני זה עשיתי 400 מעורב שבור, והצלחתי להחזיק והכל היה בסדר לחלוטין. אני חושבת שם עם כל ההתרגשות, הלחץ, הציפיות, ואז... לנסות את זה ולבוא עם זה לידי ביטוי היה לי מאוד מאוד קשה. כן, האמת שזה באמת מאוד קשה. תשמעי, 400 מעורב, את לא שוחר אותו המון זמן, אבל מי שלא מכיר, זה פשוט אחד המסחרים הכי כואבים שיש והכי קשים שיש. אין מה זה יהיה הכי כואב והכי קשה. אני נותן את הקרדיט לאחרים שיגידו אולי שלי זה, זה אחד הכי כואבים, אין, מס, <laughs> אין ספק. <laughs> וד... ובאמת ראינו בחודשים האלה ש... זה מה, קודם תשתפי, כאילו, איך החלטת להתחיל לסחוט את זה? זה ההחלטה שלך, של תום, כאילו, מה, מה עבד שם בדיוק? הרי כשהייתי מתאמנת עם דייב, הוא תמיד ניסה לדחוף אותי לשם. ו... וגם עם אהוד. ואני תמיד הייתי נגד. בראש לא קיבלתי את זה. הכאב, לא <laughs> רציתי <laughs> לסבול. כן. לא רציתי להתאמן לזה, זה מספיק סופר קשה, גם האימונים, כל הדרך לשם. Uh, ותמיד אמרו לי, הסגנון שלך מאוד מאוד ארוך, את כאילו, את בנויה לזה, זה יהיה המסחה שלך אם את תסחי אותו, והייתי כזה, בסדר, בסדר, כאילו, <laughs> כיף, קל להגיד, קשה לבצע. ואז uh, באיזשהו שלב, כבר התחלתי להתאמן, כאילו, כשהתחלתי להתאמן עם תום, אנחנו שכינו קילומטראז' מאוד מאוד גבוה, שכינו הרבה, והרגשתי הרבה יותר בטוחה, והרגשתי שאני מוכנה. והתחלתי לסחוט את המסחה הזה, והתחלתי להוריד, כאילו, אם מסתכלים על השנה, לדעתי הורדתי שש שניות במסחה הזה. כן, כאילו, יותר. אתה... שבגיל הזה זה משהו מטורף. לגמרי. אז כאילו, ואני עדיין מרגישה שיש לי עוד כל כך הרבה מה לתת במסחה הזה, ואני עדיין לומדת אותו. ואמרתי, ואז ברגע שאני החלטתי, כאילו אמרתי, אני לא רוצה שיהיה לי רק את ה אני רוצה שיהיה לי עוד מסחים, כי בסופו של דבר זה היה בשחייה, שיש כמה, אני מאוד מגוונת, אז אני יכולה לבחור כמה מקצועים. אז אמרתי יאללה, אז עשיתי את הבחירה הזאת, בסופו של דבר זה אמורה להיות בחירה שלי. ברגע שהכריחו אותי, לא רציתי ולא קיבלתי את זה. אז כשעשיתי את הבחירה הזאת באמת בתחילת שנה, וידעתי שהמסחה מאוד מאוד פתוח, והכול יכול לקרות, ואני יכולה גם להשתפר ולהוריד הרבה במסחה עצמו, אז uh, הלכתי על זה, הלכתי על זה בכל, בכל הכוח. כן, והאמת ששוב אמרת, שיפרת את השיא הישראלי איזה 4-5 פעמים תוך uh, חודש וחצי, חודשיים ב-400 מואב. והאמת, אני גם, עשינו את זה כזה ניתוח כזה בשוונג של הספליטים, לא יודע אם יצא לך לראות את זה. כן, של כזה שלוש מסכנים שונים. שכל פעם שיפרת בדרך אחרת. פעם פתחת יותר מהר, ופעם סגרת יותר מהר, ופעם החזה פתאום היה דגש, שנראה לי שזה מה שעבד בסוף. זה, זה היה באמת ניסיונות, או שככה יצא פשוט? ככה יצא. באמת? פשוט לא אני... היה תכנון? לא. כאילו, אני באה, נגיד, במרלון אוסטרום טור, אז אני באה לנצח. ואז כאילו, מה שאני יוצא, אז אני... כמו שאמרת, אני לא שוחה את המשחק הזה כל כך הרבה זמן, אז אני גם לומדת. אז כן, פשוט מה שיצא, בדרך כלל הפרפר בא לי בקלות, ואז כאילו אם החזה מתחבר ונראה טוב, אז הדקה 17 זה שם, וכל הדברים האלה. והחתירה תלוי עד כמה אני בעומס ועד כמה אני מצליחה להחזיק. אז באמת זה היה מאוד לא עציב, אפשר להגיד, מבחינת הדרך ששחיתי את זה. אז אני חושבת שזה גם, גם אפשר להסתכל על זה עכשיו, אני, כשאני חושבת על זה, זה כאילו גם... פקטור שכאילו יכול להיות גם לא היה לי מספיק ניסיון עדיין במסחה. בטוח, מה זה, שחית אותו פחות מחצי שנה, זה, זה מסחה שגם כן. אחרי ארבע שנים, לכי תשאלי <laughs> את אה, קטינקה וכל אלה, הם יגידו <laughs> לך שאני עדיין לא יודעת לא איך שוחים את זה. זאת אומרת, זה באמת מסחה מאוד קשה. עכשיו, כשאני מסתכל לי פאק, טיפה קדימה, את אמרת שיש לי עוד הרבה איפה להישפר, את אומרת, וואלה, אני צריכה חוויה מתקנת לדבר הזה? אני דובק במסחה הזה? לא, המשחה אני, אני החלטתי, אני הולכת איתו. זה, וואלה. אני הולכת איתו יד ביד, אני לא כן, אני מספיק בוגרת כבר לקבל את ההחלטות האלה, ואני מסכימה עם כל המאמנים שאמרו לי ודחפו אותי לזה, אני רואה את זה, פשוט בגיל הצעיר פחות רציתי לבחור את זה. זה בסדר. עכשיו אני מוכנה לסבול ולספוג את הכאב, ואני אפילו אוהבת, ו... זה פשוט ממש מסכם מנטלי גם, זה לא רק פיזי. כשאתה בכושר אז זה יותר קל, זה פחות כואב. נגיד עכשיו אני לא יכולה לעשות את זה. שנאתי את המסחה הזה נורא, אבל לא, לא, את תצחי אותו, לך זה טוב. נכון, נכון. לא, לא, גם יש תקופות, כאילו, תלוי עכשיו לאיזה תוכנית אני אלך מה זה, אבל אני, אני רוצה ללכת עליו בכל הכוח, וזה עוזר, כמו שראינו גם מאוד, למאתיים מאוד רב, ולכל ול, המסחים, כאילו... שברתי מלא שיאים השנה, אז... וואלה, נכון. <laughs> האמת שכן, גם חתירה, ומאתיים, וארבע, כאילו... מאתיים גב, והכול, כן. זה באמת, כל... אבל החתירה זה כי אני מתאמנת עם שבעון. כן, אי אפשר לא להחזיק באימונים, אני מניח, איתה. את האמת שברובי חתירה אני אפילו יכולה לעקוף אותה. וואלה. כן, התאמנתי מאוד מאוד טוב. מדליסטית אולימפית, כן? זה רמה גבוהה. כן, אבל קצבים היא רמה אחרת, כן. אפשר לקחת את זה ממנה. תשמעי, גם היא השתפרה מאוד במאורע ובחזה, אולי זה בזכותך. די, היא צריכה להיות מעורביסטית, היא פשוט לא רוצה. זה כמוני עם 400, היא יכולה להיות... טופ. אז תעשיין במאה החזה? מאוד מהירה. יותר מהירה ממני במאה החזה, אבל זה תמיד היא הייתה. זה תמיד היא הייתה. היא הייתה בקולג' וגם ב-ISL מסתבר. לא ידעתי את זה, אבל גיליתי אחר כך, יש לה רגליים מטורפות בחזה. אם ככה הזכרת את המאתיים מעורב, שהוא באמת היה המסחר שנעל את האליפות, וכן הרגיש שכאילו קצת יותר נכנסת לזה, קצת יותר, גם בחצי גמר, והיית שם ברזרבה, אבל בסוף יצא שכולם זוכרים. אין מה לעשות, מהמשחקים האלה, בסוף כולם זוכרים את הגמר של שהיית יכולה להיכנס ולא נכנסת. כן, זה זה, זה לא פשוט. זאת הזדמנות אולי לספר במילים שלך בדיוק מה קרה שם. כן, זה לא פשוט כי גם אני, נגיד, אני, יש, יש אנשים שכאילו באים וכאילו כזה אומרים מילה של כזה לבוא ולהרים, ולפעמים קיבלתי גם אנשים שבאו ואמרו לי כל הכבוד על המשחקים האולימפיים, ולפעמים... אני כאילו הרגשתי שכל מה שצבע את המשחקים האולימפיים זה באמת איך שהם הסתיימו. ולא כל השנה וכל הדרך וכל מה שעשיתי במערך השנה. כן, אבל זה קצת גם המוח האנושי. בסוף אנחנו זוכרים את מה שקרה האחרון. כן, אבל חשוב לזכור גם מה קרה לפני כן, כי כי בסדר, לא תמיד הדברים הולכים כפי שרוצים. וכן, אני לצערי לא התעקשתי מספיק על להיות בבריכה, ו... וה... כן, הרגשתי שהיא צריכה להתעקש <עוד> יותר. גם, והרבה פאשלות קרו, אם זה בהתנהלות שלי ובהתנהלות בכללי, ואני חושבת ש, שכולנו למדנו מהסיפור הזה. קצת מבאס שזה, כאילו, היה קצת על חשבוני והכול, אבל אין מה לעשות. אין לי עכשיו איך לקחת את הדרך אחורה, יש לי רק איך ללמוד מזה ולקחת את זה איתי קדימה. אני, גם האוסטרלית לא נהייתה חולה 40 דקות לפני המסחה. לא, no, זה ברור. לא... זה נגיד, אני כשנמחקתי מהמח הזה, אני והמאמן, אני ותום באנו לסינית, שהיא הייתה הרזרבה, ואמרנו להם, היא הולכת להימחק. אז האוסטרלית יכלה, והמאמן או מישהו יכל לבוא ולהגיד, היא לא מרגישה טוב, זה לא אומר שהיא תימחק, אבל תהיי פה. כי מי, מי נמחק מגמר אולימפי 40 דקות לפני? זה לא משהו שנראה לי, אני לא יודעת, בסטטיסטיקה חייב להסתכל על זה, אם זה באמת, קרה. ו... שעשיתי, ממש ניסיתי לבדוק, כי יצא איזה ציטוט של מישהו באיגוד השחייה, שאמר, לא היה אף פעם דבר כזה באליפות עולם או במשחקים אולימפיים שמישהו נמחק מגמר. אז הלכתי ובדקתי. אליפות עולם בטוח היה. אז זהו, במשחקים אולימפיים באמת, אני לא הצלחתי למצוא מישהו שלא לא, לא הופיע פשוט לגמר. אליפות עולם היה פעמיים. Okay. היה uh, סוניונג שם, שהלך מכות בבריכת חימום וכל מיני... יואו, אני לא יודע... היה לא שם איזה קטע, אמרו <אז> שהוא היה? חולה זה, אבל לא היה רזרבה בחדר הצוות, היה מסלול ריק, מסלול ארבע ריק אפילו לדעתי, והיה את המקרה המפורסם של קיילב דרסל, שזה לא היה ארבעים דקות, אלא שעה וחצי או שעתיים לפני שהוא פתאום נמחק, והוא גם לא הופיע ברשימה כבר בסטארט ליסט. עם כל זה שהוא חטף פתאום איזה משהו שם äh, במנטלי ועזב, ברח מבודפשט מאליפות העולם. אה, נכון. הייתי שם גם uh, יחד נכון. איתך, אם את זוכרת. נכון. אז אלו שני המקרים שמצאתי, אבל באמת זה, זה קשה לייחס בזה. אבל בכל זאת אני אייחס במשהו. אני אייחס בזה שכשהיינו ב... ואמרתי זה גם בפודקאסט עוד קודם, היינו בהרבה פעמים בתחרויות גדולות, והיה נוהל בנבחרת קבוע, מי שמקום 17. או מי שמקום תשע, יש לו שתי אופציות, או להתייצב בחדר הצוות, או להימחק, כי רזרבה זה רזרבה. איך זה, למה זה לא קרה הפעם בעצם? מה השתנה? כאילו, מן הסתם האנשים היו אחרים, אבל... כן, לא יודעת, אני חושבת שפשוט ההתנהלות קצת השתנתה, ו... בסופו של דבר, אחרי החצי גמר שלי, כן הייתה שיחת קבוצה ושיחת סיום, וכזה אספו את כל הדברים וזהו, כאילו לא חוזרים לשם. וההורים שלי כן היו בברכה באותו ערב, כי להם היה כרטיסים לגמר של המאתיים. נו, אז איך אבא שלך לא זינק? זה אותו גורבנקו בשם משפחה. הוא לא היה מסיים את המשחק. למה? הוא היה מסיים, הוא היה מסיים. אבל בוא, גם אם הייתי יודעת על זה... כמו שאמרתי, 40 דקות לפני זה לא מקצועי ולא... כן, זה, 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 זה גמר, זה משחקים אולימפיים, זה גמר אולימפי, זה לא עכשיו גמר ב... בקריית ים שמישהו... זה, נו, זה לא, לא עובד ככה, אז זה... אבל בטח... הרבה ה... פשלות, זה חוק מרפי גם, evet. תחשוב כזה, בטח אם היה, כאילו, הרבה פעמים יש רזרבות שמחכות, ואלה אף פעם לא זה, ואז פתאום אין אף אחד, וככה. וגם, נגיד, אה, תום אמר לי... כאילו, הוא הלך נגיד עם שיבעון לגמר, ועם קרגור. אמר נסי, לא ראיתי אף אחד שיושב ומחכה שם, כאילו, זה לא, לא עובד ככה בגמר אולימפי. וכמו שאמרת, גם לא מצאת שזה קרה. לא מצאת, וגם לא... מישהי לא... אחר כך נפסלה, yeah. וואי. כן. היה, היה לא פשוט. היה ערב לא פשוט, וגם לא היה פשוט לעכל את כל הדברים האלה. איך מתאוששים מדבר כזה? אני כאילו מנסה להזכיר לעצמי את כל השנה. ש, שזה לא, שאני לא אצבע לעצמי את השנה עם איך שהיא הסתיימה. כי זה מאוד מאוד קל, כמו שאמרת, זה המוח האנושי. והייתה לי שנה נפלאה. מבחינת הישגים והתקדמות, ומקצועית גם. וכן, לצערי, הדברים לא הלכו כמו שציפיתי, דווקא במשחקים האולימפיים, בתחרות הכי מדוברת, בתחרות הכי, שהכי הרבה אנשים צופים בה, עם הכי הרבה רייטינג, ובגלל זה הכל זה היה מאוד מאוד גדול וכאילו רועש, הרגיש לי. וגם כאילו שכחתי עד כמה שזה רועש, לא לקחתי את זה בחשבון. האמת שגם לפי מה שאומרים אנשים שהיו שם, זה לא היה רגיל, זאת אומרת, זה היה יותר מהרבה פעמים, הרבה מהדורות של משחקים אולימפיים בעבר. הזכירו אולי את סידני, שהיה גם מאוד מאוד רועש ומאוד אה, אה, המוני. בואי, אבל ארה״ב, אני לא יודע אם ראית איפה הולך להיות הבריכת שחייה. וואי, מטורף. אה, עכשיו זה רק היה חימום. אם מזהים ככה, זה קטן זה. יח, כן. יחסית למה שהם הולכים, מתכננים. נכון, שם. נכון. אני אצטרך לעבוד קצת על ה... <אנ> תשמעי, <על אנ> <על אנ> יש קבוצות פוטבול <אנ> במכללות, וזה. אני חייב להגיד לך, ש... <אנ> אני לא זוכר נגד מי זה, אולי נגד מישהי גן. <אנ> יש איזו קבוצה אחת שמאוד מאוד רועשת, ובאימונים שלפני המשחק מולם הם שמו רמקולים ענקיים כדי לתרגל את השחקנים, לשמוע אחד השני, ולהתרגשות ולרעש של הקהל. באמת? וואי, מעניין. יש רמקולים בווינגייט, אפשר לשים שם רעש של וואי, וואלה, وا <BARK> אחלה רעיון, איזה רעיון, באמת. אני מבקש... קרדיט בעיגול השחייה. טוב, הזכרתי כל השנה, באמת, אבל עוד שאלה באמת על הקטע של המשחקים. שמענו הרבה מהחברים שלך לנבחרת, כמה מהם, שאחרי המשחקים ממש, אני אקרא לזה, התלוננו, אקרא לזה, דיברו, חשפו, פתחו על ההתנהלות שלא הייתה כל כך טובה שם. ما, מה דעתך? גם את הרגשת את זה, את, ה, את הקטע הזה, שכאילו היה קצת פחות מקצועי ממה שהיה אמור להיות? Um, אני חושבת שכל שחיין בנבחרת שתשאל, יגיד את אותו הדבר, זה לא סוד. Um, הדברים מאוד מאוד התפוצצו בסוף. Um, ודווקא בקטע הזה, אני חושבת שזה לטובה, שאנשים מבינים מה עברנו ומה חווינו בשנים האחרונות. Um, וכן, uh, אני חושבת שכולם... כל הצוות המקצועי למד איזשהו שיעור, בלי קשר לגמר, לגמר שלי כן. שהייתי אמורה להיות שם, בלי קשר לזה, מכל ההתנהלות מסביב, מכל וגם זה היה מאוד מאוד לא רגיל, כי כאילו הייתה הבטחה לא נורמלית עלינו, אז זה גם היה מאוד חדש. אז כאילו, הדברים האלה היו מאוד מאוד קיצוניים, וזה לא סוד שיש לנו קצת בלאגנים באיגוד, ואני חושבת שעכשיו הדברים ילכו לכיוון טוב יותר ויסתדרו. Uh, וכן, זה כאילו, בשלוש שנים האחרונות היה לנו יותר מדי שינויים, יותר מדי אנשי צוות שונים, כל פעם מישהו אחר, וצריך לפתח קשר, ואני נשארת אופטימית, ואז הוא זה, וכל הדברים האלה, אז אני מקווה שבאמת ימצאו איזה מעטפת ומשהו, צוות מקצועי ש... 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 שישמר עד המשחקים הבאים, כי זה לא... אצלי, נגיד, לי הכי קשה, שכל הזמן אנשים משתנים, ואז צריך לבנות את הקשר, ואתה לא באמת, כאילו, אתה יודע, נגיד... אתם... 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 אני לא מבין למישהו אחר. כן, אז זה לא פשוט. אה... אז... אז אני מקווה שבאמת, נגיד, יחליטו, אני לא יודעת, בינואר או מתי שיחליטו, אז הדברים האלה יישמרו. זה הכי חשוב לדעתי, שאותם אנשים יהיו איתנו כל הדרך. יצא לך, אבל, נגיד, לדבר אחרי המשחקים עוד עם אה... עם עדי ביכמן, שעכשיו גם נבחרה, נגיד, לברכות, נבחרה כדי... ליושבת-ראש איגוד השחייה הפעם קבועה. נכון, נכון. כן, י ומה, שיתפת אותה במה שהיה, בחששות, ב... בה... כן, שיתפתי אותה בהכול, ואני חושבת שיש לה כוונות מאוד מאוד טובות, ואני רוצה לראות מה... מה היא הולכת לעשות ולשנות. אני חושבת שאני אהבתי את הרעיונות שיש לה, ובוא נראה איך הדברים ינועו. ונגיד עכשיו, את בפגרה, שזה מצוין, אבל נגיד מחר את חוזרת לסחוט, או לא יודע, עוד שבוע, או עוד חודש, את יודעת... איפה? את יודעת מי המאמן? כאילו, אנחנו... האמת שתום עדיין, המאמן שלי, הוא עדיין שולח לי אימונים. וואלה. למרות שאני לא עושה אותם כרגע, הוא יודע שאני בחופש, כי אני גם טסה לתאילנד באוקטובר עם המשפחה, אז הוא יודע והוא מודע. והאמת שאני מתכננת לחזור בנובמבר. אני טסה מתאילנד ללואיביל. ושם אני מתכננת לחזור לאט-לאט ולהתאמן עם הקבוצה. עם הקבוצה המקצוענית שם, כאילו? כן. הקבוצה שליד האוניברסיטה? מה שנקרא? הם, הם כן מתאמנים עם אותה קבוצה של הכול. כן, הקורף. כן, זה רק מכונה כן, ככה, כן. כי זה הם לא... כן, יש שם שני שחיינים, אני, אני עדיין בודקת עם הדברים, כאילו אני באמת אוכל לשחות איתם, אני מקווה שכן. אבל מן הסתם... בצורה מקצוענית. זהו, לא, לא, לא כחלק מהמכללות ומרגע לא. וכאלה. לא, לא משהו כרגע. משהו שהיית רוצה? אני לא, לא פוסלת. אני רוצה לפתוח לי אופציות ולראות באמת מה, מה האופציות שלי ובסוף לבחור. אני כן רוצה להיות במסגרת יותר יציבה, אני... כבר שש שנים אני בטיסות ממחנה אימונים לתחרות, לארץ, לפתאום שבוע. אז אני רוצה מקום יותר יציב, ובאמת להתחיל אולי גם ללמוד. אז אני בודקת את האופציות, איפה אפשר. כן, מי שלא מבין בזה, נסביר שמכללות זה כאילו הם נחשבים לא מקצוענים. וכמו שבאמת... אבל יש שחיינים מטורפים במכללות, גרצ'ן זה... וולש. היום גם אגב, הם, הם תכלס מקצוענים, היום מותר לקבל כסף גם במכללות, מה שאסור היה בעבר, אמנם עם מגבלות מסוימות. נכון, נגיד ה-ISL זה בעיה. אז זהו, ה-ISL, למה היא בעיה? ה-ISL, של... עוד פעם, מי שלא יודע, זה ליגה בינלאומית שהייתה כמה שנים, אני מאוד אהבתי אותה, היה ממש כיף לראות ולסקר אותה. אבל היא התפרקה כי הבעלים של הליגה הוא אוקראיני אי, נכון, ומלחמה קצת... נכון, בטלילה מלחמה. מקשה כן. עליו, הבנתי שהוא גם בקשיים כלכליים עכשיו וכאלה, אז... נכון, נגיד אנחנו לא קיבלנו את הכסף על העונה השלישית. אה, כן, שמעתי שאף אחד לא קיבל. כן. אה, אבל הם מתייחסים אליה במכללות כאילו זה כמו NBA או NFL, כאילו זה ליגה מקצוענית, ואחרי שאתה הולך להיות מקצוענית, מקצוענית אתה לא יכול לחזור אחורה, ויש איזה מאבק, אני מקווה מאוד ש... יבינו שהשחיינים כאילו... בואו. הבעיה שזה יהיה ברמה הזאת, אבל זה לא... לא, אין ליגה היום, זה לא שיש לך עכשיו בחירה. אבל גם אין מכתב רשמי שיוצא. הם? אה, הם כאילו לא הוציאו מכתב רשמי שאין ליגה? הם לא הוציאו מכתב רשמי שזה הפסיק. ואני חושבת שהם ירצו להמשיך את זה בהמשך ברגע שכלכלית, אני לא יודעת, או המלחמה תפסק או משהו כזה. אני שמעתי ש... שלא... גם לי, אני אולי לא כבר לא, לא בדור שלי. לא, <laughs> יכול להיות. אולי אחותך הקטנה. <laughs> אבל מבחינת השנה, אמרת נובמבר, חוזרים להתאמן וזה. יש בדצמבר אליפות עולם בחוץ קצרות בבודפשט, זה משהו שבתכנון שבא... שלך? <laughs> לא החלטתי, אני זורמת, אני די ספונטנית. אם אני ארצה להתחלות, אני אלך על זה. אם לא, אני... או שאני אטוס להסתכל וכזה... לקבל אה, אה, מוטיבציה. כן, אתפוס את הרעב הזה, כי אצלי נגיד הרעב בא כשאני רואה אנשים מתחרים, כי זה מה שאני הכי אוהבת. אה, אבל כן נגיד הייתי רוצה להתחלות באליפות אה, חורף בישראל, אם תהיה. פה, <laughs> פה זה נקודה. לפי מה שאני יודע, כרגע אין אישור לקיים אליפויות בווינגייט, אבל בסדר, בואי נראה מה... זה בסדר, אני מקווה שהדברים יסתדרו, יש עוד כמה חודשים טובים, כן, אז כן. הכל יהיה בסדר. אבל ש... מן הסתם האליפות בקיץ, בקיץ הבא. בסינגפור כן. כן לא, בסינגפור. זה נגיד המטרה הבאה. כאילו גם אם אני... הם בדיוק פרסמו אגב אתמול את הקריטריונים, שזה תמיד נורא לא, לא, מצחיק אותי, הם מפרסמים את הקריטריונים בדיעבד. זאת אומרת, התקופה לקבוע קריטריון כבר התחילה במרץ. אז אני שמח ואסר לך שקבעת קריטריון לאליפות העולם. תודה, איזה כיף. את ועוד עשרה שחיינים ישראלים. וואי, זה מטורף. כן. כבר בפנים. איזה נבחרת, אה? כן, תמיד אגב יש אישרור כאילו בשנה הזה, אבל כן, בלי אחוז למעלה, לא יודע מה היה... אני חושבת שפעם אחת גם לא עשיתי אישרור ושלחו אותי, כשהייתי קטנה אולי או שאני טועה. אני לא, היא יודע. לא בטוחה. אין אה, כן. לי מושג. את אומרת איזה נבחרת, אבל... איזה uh, נבחרת? בואו בוא, בוא נדבר על זה. Uh, אתם באמת נבחרת, כנראה הדור הכי טוב של השחייה הישראלית, uh, שאני יכול, זוכר. ואני יכול להיות גם שיהיה בתקופה הקרובה. Uh, וזו בדיוק הנקודה. אני תמיד הבעתי מאוד חשש שזה הולך להתפרק, גם בגלל ההתנהלות של האיגוד, אבל גם בגלל שהחבר'ה כאילו, עוד שניה מסיימים מכללות, ואם לא יהיה להם איזשהו תמריץ, הם לא יישארו. עכשיו, את מבפנים, את גם מרגישה את זה? את מרגישה את זה? את חוששת שזה מה שיקרה? אני חושבת שיש כאילו, כן, יש אנשים שכבר מדברים על פרישה וכאלה, אבל הם תמיד היו כאלה, זה לא עכשיו, אני חושבת שיהיה מאוד קשה להשאיר אותם. וזה בסדר, זה בחירה שבסופו של דבר זה ספורט יחידני. בחירה של כל אחד אינדיבידואל, כאילו מה הוא רוצה לעשות עם החיים שלו. יש אנשים, הנה אמרת, הם מסיימים תואר, יכול להיות הם רוצים ללכת äh, לעבוד, וכנראה גם חלקם ירוויחו יותר ממה שהם ירוויחו בשחייה ובספורט, כי... Äh, וזה מה שאני חושבת שעכשיו הצ'אלנג' של עדי זה לבנות צוות מקצועי ומסגרת עבור השחיינים שגם יבואו וירגישו... Eh, בנוח וירצו להתאמן עם מאמן כלשהו, דברים כאלה. Eh, אבל אני חושבת שזה יהיה מאוד מבאס, זה יהיה קשה. כי בסופו של דבר אנחנו דור של גדל יחד. כן, מאלפויות eh, אירופה לנוער, כן, עוד קומן נכון, אפילו. נכון, לפני קומן, אלפויות אירופה לנוער, כאילו הכל יחד. עד המשחקים האולימפיים, אפילו פעמיים. ואני חושבת שכולנו עוד מינימום יכול, יכולים כאילו לעשות עוד אולימפיאדה אחת. נגיד אני גם לא פוסלת עוד שתיים, כן? אבל אני חושבת שבגילאים שלנו, כאילו, היום עד גיל 30 שוחים בכיף. ראינו במשחקים האולימפיים שבאמת הגילאים בחלק מהמסחים ממש עלו בממוצע עלה בטירוף. כן, ממש, כי הטכנולוגיה, הכל. שיטות אימון אחרות. נכון, לגמרי. אז אני מקווה שזה לא יקרה, ושכן איכשהו נוכל למצוא מסגרת, וגם, אני יודעת, ספונסרים ודברים כאלה שיגרמו לה. לשחיינים להישאר לפחות לעוד קמפיין אחד, כי אני חושבת שאנחנו דור מיוחד ומאוד כישרוני, וגם בגיבוש שלנו וגם בקשר עצמו, וגם בשחייה. שלא נשכח, אמנם משחקים אולימפיים זה פחות הלך השליחות, ה-400, אבל אתן האלופות אירופה. וואי, נכון. אני לא יודע אם מישהו כאילו, זה עבר לידינו קצת, נראה לי, לא? לא, זה לא עבר לידינו בכלל. זה הישג מטורף. לדעתי, אצלנו. שליחים נשית, לא סתם. לא, מה, איזה רמה, איזה רמה, אה, רמה מאוד מאוד גבוהה. אה, גם תום אמר לי שהוא בדק, והיינו מנצחות את ארבעת האליפויות אירופה האחרונות. כן, ו... זה לא ו... שזה לא זה היה... זה לא היה, כאילו... הזמן וה... היה מאוד מאוד מהיר. הזמן היה מאוד מאוד מהיר, כאילו בקלות, אם היינו מנסות לחזור על זה, כאילו אם היינו חוזרות על זה במשחקים, גם היינו אה, מעולות לגמר. אבל וואלה, זה היה מטורף, כי זה היה ביום הראשון, וגם... גם אני שברתי את השיא שלי במלא, וזה היה, היה כיף. אני מאוד מאוד אוהבת שליחים, ובעיקר שליחות. Okay. וסוף סוף יש ארבע בנות. זה נדיר, זה אירוע נדיר, לרוב זה כזה מיקס ויש את הבנים, כי יש הרבה בנים. אבל אצל הבנות אנחנו, אנחנו כאילו פחות. אז זה כיף, אני מקווה שכזה הדור שגדל רוצה גם להיות בשליחים האלה ולהצטרף. כן, ראינו, באמת שזה קרה בעיקר בגברים תמיד, שיש הייפ סביב מי נכנס ללווין. עכשיו נגיד עם ה-400, זה מה שדייב עושה ממש טוב, זה מה שדייב עשה. הוא עשה סוג של תחרות ביניהם, וכאילו, הייתה תחרות מטורפת, וכאילו, אני לא יודעת, הם איזה שבעה גברים שיכולים להיות בשליחים, ו... לגמרי. אתם אבל גם בסוף הייתם חמש שמתוכם בחרו ארבע, לא היה דבר כזה אף פעם שיש מי... נכון. כאילו בסוף היה לנו מישהי שם, אנדי, שהייתה רזרבה בשליחים, זה לא יאמן. נכון, אבל... אני חושבת שאילה לא ממשיכה לשחות, אז... אני euh... לא יודע, כן, זה, זה מה... אני, אני לא גם הבנתי אני את זה, זה לא שמעת. אני לא אהיה זאת שאומרת דברים רשמית, כי זה לא אני, אבל או. אני לא יודעת. אז, אז אני מקווה שכאילו, כמו שאמרתי, שהדור הצעיר עכשיו נותן עבודה עד כמה שאפשר, וכאילו, יש להם מוטיבציה להצטרף לשליחות, כי יש לנו את זה. אני דש"ה, לאה, אביב, אביב נגיד, אני הייתי רוצה שיהיה שליחות של מעורב ממש. יש לנו פוטנציאל. לגמרי. שצריך צריך כאילו למקסם אותו כזה. מה, ולא... אביב, גב, את, חזה, לאה, פרפר ודריה וד... חתירה? זה, זה... נכון. גם יש את אריאל בפרפר, לא נשכח. נכון. כן. באמת כן. שהן מאוד קרובות בשיאים האישיים שלהן, לדעתי, כמה עשיריות ביניהן. נכון. וזה... טוב, אז הנה, כן. זה, זה כבר אופציה ל... זה, אפילו ל... באליפות אירופה אנ... אר... אריאל עשתה ספליט מאוד מאוד מהיר במאה כן? הפרפר, אני זוכרת. 59 משהו, אני חושב. לא, שמונה אפילו. כן. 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 היא גם שברה את השיא שלה שם בהרבה, אז אני חושבת שזה אפשרי. לגמרי. אמרת על זה, דרך אגב, תדעי שמבחינתי, כשאני עשיתי את ההימורים שלי עם עצמי במשחקים האולימפיים, זה היה הגמר הבטוח שלי. יותר מה-200 מעורב שלך. מה, ארבע מאה מעורב? ארבע... לא, ארבע מאתיים חופשי. ארבע מאתיים חופשי שליחות. אם מישהו שאל אותי מה יכול להיות גמרים, זה היה הראשון שהזכרתי. שוב. כן, נכון, גם אני אמרתי באותו בוקר לבנות, וואלה, על הנייר, אנחנו יותר טובות מהבנים. כאילו, להם זה יצא, כאילו, הם היו צריכים להתעלות על עצמם, וכאילו, זה. אבל כן, דברים לא הלכו כמו מי שצופה. אגב, אחת השחיינות, נגיד, הייתה חולה. כן. ו... ועדיין יפה שהיא סחטה, ואני מאוד התעקשתי על זה שהיא תסחה ולא יחליפו אותה באנדי או משהו כזה, כי בסופו של דבר כל שחיינית תרוויח את המקום שלה. וכן, זה כאילו הבאסה שבמשחקים אולימפיים, קוראים פעם בארבע שנים, אתה יכול להיות חולה באותו יום, אבל אתה צריך לדעת להתמודד עם זה. אבל זה גם הקסם והיופי במשחקים האולימפיים, אז כאילו אפשר להסתכל על זה משני צדדים. לגמרי. אגב, הזכרת שאולי צריך לתת להם את התמריצים דרך ספונסרים, אני חייב להגיד. היום, מבחינת השחייה, זה בעצם... לך יש חסות, חסויות, אגב בואי נפרגן ונרים להם כי באמת זה מבחינתי לא מובן מאליו. כן, יש את בנק הפועלים שופרסול, דנונה פרו, סוזוקי, וארנה וגם אגודת הבית שלי מכבי קרד ביאליק, אז יש... שאפו וכבוד, אני אומר את זה במיוחד בתקופה כזאת שהיא לא פשוטה גם לשוק העסקי, לך יש, למתן רודיטי כמובן, לדעתי למרון עדיין יש אולי נותן חסות. ולשאר השחיינים אין, ואני אח, עכשיו פה קורא, ואני בטוח שישמעו את זה גם מאוד אנשים מהתחום הזה, חבר'ה, בוא, יש פה נבחרת שחייה מטורפת. אם הייתה נבחרת כזאת באתלטיקה, אתה יודע איזה רעש היה על זה? כן, ברור. <laughs> <אבל> <laughs> אם, אם ש... נבחרת אתלטיקה הייתה עושה ש... גמר שליחים, שליחים, כמו 400. <laughs> <laughs> איזה רעש. או אלופי אירופה. <laughs> ופתאום עכשיו קצת התרגלו, כן, נכון, כאילו, כמות המדליות באליפות אירופה, וכאילו קצת כזה... קיבלו אחת, אז כזה התרגלו כזה, אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל זה זה עדיין לא מובן מאליו. כאילו, זה דברים שעכשיו יש בשנים האלה, וצריך לנצל אותם ולהעריך אותם, כי זה לא יהיה בשנים הבאות. כן, זה סוג של נס שיש לדור כזה פעם ב... זאת אומרת, מדי פעם יש שחקן, שחקנית. אני לא יודעת אם נס זה כזה, השקיעו בנו מאוד הרבה בדור הצעיר, אם זה אמיר טיטו, סימון, וכל המחנות, ודייב. פתח אותנו לעולמות. בגיל מאוד מאוד צעיר, לעולם השחייה בארצות הברית, שזה היה העולם הכי טוב עד היום, לדעתי אוסטרליה נותנת להם בראש עכשיו, אבל... נגיעה, יש... אל תגידי את זה באנגלית רק, אם אפשר. אז עכשיו אפשר להגיד שאנחנו כאילו קוצרים את הפירות כזה. לגמרי. כל ההשקעה הזאת של הגיל הצעיר באה לידי ביטוי עכשיו. אז אני קורא לכל חברות העסקיות, אם צריך, תפנו אליי, אני אקשר כש, אתכם <laughs> לשחיינים, אנחנו בעד כן. שיהיו לכולם. הרי גם ו... השחיינים כולם, כאילו כולם הם מאוד ביישנים כאלה, ולא ילכו ויציגו את עצמם, את, את, את האינסטגראמבים וכאלה, הם מאוד כאלה מופנמים וזה. אז זה כן קצת פחות הטייפ שלהם, אבל ברור מן הסתם שזה תמיכה לאורך כל הדרך ותמיכה מטורפת. ו... מה שמשאיר את הספורטאים בסופו של דבר בספורט ונותן להם את השקט הנפשי והכלכלי לעשות את מה שאני אוהבת, את מה שכל הספורטאים אוהבים ולהתמקד רק בזה, אך ורק בזה, ובאמת לחיות כל יום-יום את השחייה. זה מה זה לא מובן מאליו לדעתי. כאילו, אני מאוד מעריכה ומודה לספונסרים שלי. לגמרי, אני חושב שאנחנו גם מעריכים את זה. אגב, עוד מילה על אליפות אירופה, פשוט כי שמעתי את לאוניד קאופמן ושמעתי עוד כמה אנשים אומרים... שבגלל אליפות אירופה וההצלחה הגדולה, כאילו, זה גם סוג של פגע במשחקים האולימפיים. אני באופן אישי לא כל כך מסכים עם זה מקצועית. כאילו, של הנבחרת? כן. אני פשוט, פשוט כי זה היה במקביל לטריילס האוסטרלי והאמריקאי, אז כאילו, קשה לי להסביר למה אלה מצליחים וכאילו זה. אני חושבת שגם, נגיד, האמריקאים והאוסטרלים, הם עשו טייפר לטריילס שלהם. ברור, זו היה תחרות שהיא באה אם לא מצליחים ואנחנו לאליפות אירופה? ממש לא. כאילו, רובנו רק מי שהיה צריך קריטריון, שזה נכון. רון פולונסקי, דוד גרצ'יק, לאה פולונסקי. וואי, ו... לאה, כן. ואולי עוד נכון, לא ו... נכון. לא, אבל... נכון, אבל נגיד הרוב לא עשו. נגיד אני... אני חושבת שגם דשה, לא לא אני גב. לא חושבת גם... גם לא, וגם גל לא. אה, לא, אולי דריה כן, כי היא אה, עשתה נכון, את הקריטריון נכון. האישי ב-200. אבל כאילו הרוב לא, וכזה זה היה תחרות על הדרך. ואני מאוד טובה בתחרויות על הדרך. אז אולי פעם באנה את המשחקים האולימפיים על הדרך, מה את אומרת? לא צריך טייפר, לא צריך למחנה עימו לפני, כמו מרינוסטרום, כזה רק של תשעה ימים. תשעה ימים זה... כן. אז הנה, סליחה, כל הסבב של המרינוסטרום, יש לו שלוש תחרויות האלה ברצף, זה בסוף סך הכל עשרה ימים. אבל עם הפסקות בין לבין. אבל נכון, לא מתחרים כל יום בתשעה ימים. אז הפסקות אז נכנס זה לא נכנס לתוכנית מסכים. יאללה, אחלה אופציה אבל אליין שהייתה שמועה, כאילו ראיתי איפשהו שאנחנו נהיה בשבוע השני של המשחקים האולימפיים. זה לא שמועה, זה מה שהולך לקרות. זה חד משמעי? כן, בגלל שהם רוצים לעשות את הטקס פתיחה בדיוק איפה שיהיה תחרויות שחייה, אז הם צריכים לבנות את הבריכה. בשבוע הזה או משהו כזה. וואו, בתוך כן. שבוע הם הולכים לבנות את הברכת זה סוג. לא בעיה, כי כל הדברים מסביב כבר מוקמים, רק אתה צריך להוריד את ה... כאילו, הברכה כבר שם, יש עליה איזה משהו, מורידים, ממלאים מים, כאילו, זה לא... וואלה, איזה... היום ו... הטכנולוגיה הזה, זה... לא, גם אני, אני בטוחה שאמריקאים ידעו לארח את זה אותנו כמו שצריך. אני חושבת שהיפנים יהיו הרמה הכי גבוהה, אי אפשר לעקוף אותם מבחינת הרוח. פריז קצת אכזבה בדברים הקטנים, אבל אם uh, זה האוטובוסים, האוכל וכל מיני דברים כאלה, כאילו לא היו מוכנים לכמות הנשים הזאת. אז אני חושבת שהאמריקאים בדיוק יהיו ההפך, נגיד, סתם עכשיו. אני מאוד אוהבת הופעות, ורציתי ללכת להופעה של טיילור סוויפס כשאני ו... בארצות הברית, ואני חושבת שהכרטיסים למשחקים האולימפיים, כאילו, מסתכלת על כרטיסי הופעות בארצות הברית וכרטיסי הופעות באירופה, זה כאילו שני עולמות שונים. מה, המחירים כאילו? כן, המחירים. כאילו... פי איזה עשר, באמת, משהו לא נורמלי, ואמריקאים... תגידו עצמה גם, זה בכלל, תקופה. לא, נכון, נכון, אבל כאילו, באירופה זה היה הרבה יותר, כאילו, הגיוני. בוא, אני קניתי אחרי כרטיסים לאואזיס, לא היה מאוד הגיוני, אבל בסדר. מה, קנית אבל ישירות? כן. אה, בסדר, מה זה לא הגיוני, 500 דולר? האמת שאני לא זוכר כמה זה יצא, אבל יצא, כאילו, קנינו כבר כרטיסים יקרים, עזבי, לא, לא נקרא, עד שאתה מגיע, אה, כזה VIP וזה... כשאתה מגיע לקופה, נשאר לך לק וואלה, אני אוקיי, אני אוהבת, אני אוהבת אותם גם. הם אגמורים גם לבוא לארה״ב אחרי זה, אז תנסי עוד... לא, ארה״ב זה יהיה עוד יותר יקר, אני אומרת לך. בסדר, מה לעשות? אז אני אומרת שב-LA יש סופר קשה להשיג כרטיסים, לדעתי. כאילו, אמריקאים מוכנים לשלם סכומים כאלה, כאילו הכסף אצלם גדל על העצים, באמת, משהו לא נורמלי. אני חייב להגיד שראינו אותך, שאת מאוד אוהבת לשחות בים באמת. ואפילו בסבב מרן אוסטרום באחת התחרויות, עשית חימום. בים במקום בבריכה. ואז שברתי את השיא שלי, השיא כן. שלי גם, ועד היום זה השיא שלי. אה, לא, זה, זה היה השיא האחרון? זה היה בתחרות האחרונה? כן, במנקו. אז קודם כל, זה אולי סטארט-אפ כזה שצריך לעשות חימום בים, אבל השאלה המתבקשת זה, לא בא לך קצת כאילו גם לשחות במסחים? יש עכשיו את ליגת מסחים של שווק, אנחנו מאוד מקווים שהכל יקרה, מצב ביטחוני וכאלה. זה משהו, נראה אותך אולי באחד המסחים? אם אתה מזמין אותי ואני בארץ, למה לא? הופה, אז קודם כל אני מזמין אותך <laughs> ולגבי הבארץ אנחנו נבדוק תאריכים, ואני ממש... מעניין. אגב, לא יהיה לך קל לנצח שם, יש חבר'ה מאוד חזקים בים. אני גם לא, לא, לא לא באה בשביל לנצח, באה בשביל הכיף, בדברים כאלה, ובעיקר בחופש שלי אני מנסה להיות כמה שפחות תחרותית. אבל יש משהו אחר בלשחות בים, נכון? זה משהו כיף כזה ש... כן, כן. האמת ש... קצת תוך כדי העונה, באמת? נגיד כשאני בווינגייט ויש להם אימוני ים, כן, אני הולכת על זה. Uh, אבל זה לא, לא, זה מאוד נדיר, זה לא קורה הרבה. אני אוהבת לשנות קצת אווירה. אני uh. אוהבת שלא באותו מקום, לא כאילו, שהדברים קצת משתנים, זה לטובה, זה שינוי טוב. Uh, תגידי ככה לקראת סיום, uh, אמרנו שהיו בחירות, איגוד השחייה, הנהלה חדשה ותקווה חדשה. Uh, יש לך פה מיקרופון, אם יש לך איזה מסר להעביר לאנשים האלה, החדשים שהולכים uh, להוביל את, ה את איגוד השחייה, אם יש לך איזה מסר כזה, מה היית רוצה להגיד להם, נגיד? Uh, הייתי רוצה להגיד שיציבות וברגע שבוחרים החלטה אז ללכת איתה עד הסוף כזה. Uh, ולא לפחד לשאול ולדבר עם השחיינים כי אנחנו כבר יחסית מבוגרים, לא מבוגרים אבל בוגרים, התבגרנו ואנחנו חווינו הרבה ואנחנו יש לנו קצת ניסיון אז כן יש לנו קצת סיי בדברים האלה. Uh, ואני חושבת שאנשים שבאים לעבוד נגיד עם הספורטאים, נגיד מי שיבוא לעבוד באיגוד. בסופו של דבר, לכולנו תהיה את אותה מטרה, שזה יהיה לטובת הספורטאים. אז, אז זה חשוב לשמוע את הקול שלנו וללכת יד ביד איתנו. ואני מקווה שמה שהדברים קרו בקיץ האחרון, זה לא יקרה יותר, וזה שיעור אחד גדול לכולנו. כן. אחלה מסר, אני מקווה ש... מקווה שאני הצלחתי. אני, אני מקווה שהם יפנימו, ותשמעי, אנחנו... יצא לנו... לי... אני, כך... אני כל כך אוהב את הזחייה. את כל כך אוהבת את הזחייה בתוך זה עדיין, אני כבר... לא שחיין, אבל עדיין... אתה עדיין את, זה. את זה. כן, אי אפשר, אין, זה... זה... הריח של הכלור הוא ממכר, ואי כן, אפשר. כן. נגיד עכשיו שפתאום יש לי ריח של בושם כזה, אני כזה, מה? הלוז. <laughs> זה... תשמעי, אמרתי מזמן, בושם בריח של כלור זה שיחוק. קחו מי שרוצה, חינם, עליי. זה, זה, זה אגב, בדיוק, לא יודע אם את מכירה, אליוד קיפצ'וגה, שהוא אחד מגדולי המרתוניסטים בהיסטוריה, והוא בן 39. <laughs> והוא <laughs> אמר... שגם אחרי שהוא יפרוש, הוא בטוח ממשיך לרוץ. והוא ילך ויתחרה סתם גם במרתונים כזה עממיים עם הציבור, לא בשביל זה, בשביל הכיף. את גם מרגישה את האהבה הזאת לענף שלך? תמיד אמרתי שאני רוצה לאהוב את השחייה עד כדי כך שאני אף פעם לא אפסיק לשחות. אני חושבת שכן, נגיד, ברגע ואני אחליץ, כאילו, יש עוד הרבה זמן שעד... אני חושבת שאני אסיים את הקריירה שלי, אני חושבת שאני רק... אולי ב... כאילו, קצת אחרי האמצע, כאילו, יש עוד מלא זמן. כן, רק התחלתי. רק התחלתי אז euh, אני רוצה לראות את עצמי כן שוחה לפחות כמה פעמים בשבוע בקטע כזה בקלילות, אבל גם זה מאוד קשה, כי תחשוב שאתה... היום אני באה לברכה ואני רגילה לסטים ואני רגילה לזמני יציאה ולדברים כאלה, נגיד שבוע שעבר שחיתי פעם ראשונה ופתאום כזה... זה מוזר. זה שונה וצריך גם ללמוד לאהוב את זה, כי נגיד, מזחיית את הכל הזמן עם השעון והכל, ואני גם מבינה מה שהוא אומר. אני רוצה... אני רוצה להאמין שכן, אבל מה... אני לא יודעת. יש שחייני מאסטרס ש... הם ממשיכים ככה, פשוט לא את התשעה אימונים או עשרה אימונים בשבוע שעושים שחקנים מקצועיים, אז הם עושים שלושה אימונים, אבל כשהם באים לאימונים, יש שם יש זמנים ויש יש קבוצות מאסטרס אדירות בארץ שעושות את זה, ואחרי זה גם באים ומתחרים והתחרות היא באמת... כשאתה במים זה תחרות לגמרי ומעל זה, אבל אחרי זה מסביב זה כיף ואווירה ואוכל וזה, וזה נהיה קהילה נורא כיפית, אז אני יכול להגיד שככה, את יכולה להיות רגועה בקטע הזה. יאללה, אולי עוד איזה עשר שנים, אולי קצת יותר. כן, כן, בלי לחץ, רק שתדעי שכאילו זה משהו... כבר הפכת אותי למאסטרס. תשמעי, רק עוד 21. קודם כל, 21 זה הגיל המינימלי לתחרויות מאסטרס, רק אומר. אה, חשבתי 25. 25 זה לשפירת שיאי גילה. תמיד צחקנו בקבוצה שלנו עם ת שאנחנו עוד לא בגיל הזה, ואנחנו גם לא, כאילו, נגיד אני ודשה לא קרובות, או נגיד גם גרצ'יק. והיינו שוחקים שכזה, או שבעון כבר יכולה כאילו לפרוש ולהיות במאסטרס וכאלה. היא יכולה לעשות איזה שיא עולם למאסטרס נחמד. נכון, גם לא למאסטרס היא יכולה. יש לי שיא ישראלי אחד למאסטרס, שגיל קיסלר עכשיו ניסה לשבור, הוא לא הצליח. באמת? באיזה מזחה? מהחזה. כמה? <laughs> שאלה טובה, אני אבדוק את זה. זה אחרי ש... מה, אבל גיל גזרל היה שוחח חתירה. אז מה, סתם, חשק לו עכשיו לשחוט חזה. יאללה. אז דקה שש, דקה שבע, משהו כזה. מה, זה די מהר. כן, הייתי בסדר. יפה, לא ציפיתי. מה, זה השיא שלי עכשיו. בארוכה או בקצרה? אני חושב שזה, השיא שלי הוא בקצרה. אה, אוקיי, סבבה. היה לי שתיים, היה לו, זה בסדר. בקצרה או ארוכה? בקצרה. במאתיים חזה. גם זה בסדר. כן. זה בסדר. אתה עקפי אותי, אני לא דואג. אני, יש לי כבר 2.19. כן, בקצרה? כן, מאה עשר. טוב, אני חייב לחזור לשחות עכשיו, לעקוף אותך, זהו. הסכמנו. טוב, אנסטסיה גורבנקו, היה כל כך כיף לארח אותך. ידעתי שזה יהיה כיף, אבל זה טוב שזה גם באמת ככה היה. משהו ששכחתי לשאול אותך ובא לך גם להוסיף? לא. איזה יופי. אני ממש נהניתי. אני רק מקווה באמת שתוכלי לחזור ולגור בקריות בשקט, ושכולנו יהיה לנו קצת... שק אני שק עדיין גרה שם, אני לא... לא, או... כאילו לחזור ושיהיה שם שקט, זה מה שאני אה, אומר. כולנו מקווים, אני חושבת. היום אני התעוררתי מאז הקו בווינגיץ', אז... נכון, פעם ראשונה שהיה בנתניה. או... נכון. אז אה, חיזבאללה היא יכולה גם עד אילת, זה לא... זה משהו הרבה יותר גדול. אה, אני מקווה ש... נצליח לה, להתחיל לשים את השנה הזאת מאחורינו, אבל בקצב הזה אנחנו צריכים... כן. לעבור שם. את הדברים שאנחנו צריכים לעבור, ו... מקווה שנעבור אותם כמה שיותר חזקים ומאוחדים יחד. לגמרי. ושכל החטופים יחזרו הביתה במהרה. אמן. כן, וגם מתן. כן. לגמרי. טוב, ועם זה נסיים. אנסטסיה גורבנקו, היה מרתק לשמוע אותך. אני בטוח שעוד נדבר בהמשך, ונאחל לך בהצלחה, גם בפגרה וגם אחרי שתחזר. תודה רבה, גיא. תודה רבה. נשמח לשמוע עוד. שוונג סיור אייל, נשתמע בפרק הבא.